אדם שהוא חכם, מאוד קושר למסור את הנפש, מסירות נפש. שכל מעלה מעל העצם. יהודי תמים, פחות בשכל, הוא יוכל לעשות הרבה דברים מה שהחכם מאוד קושר לו. יש לה אמונה פשוטה, קבול לסור את מערכת שמיים, צריך לעשות, הוא לא שואל שאלות, הוא עושה וזהו. אדם שהוא חכם, הוא מחכיר כל דבר, כל דבר מחכיר. הוא כל דבר חוקר, לא מומה, זה הטבע. זה מאוד קשה להתגבר על זה, זה עבוד מאוד קשה. אדם תמים יותר, פחות שכל, כל מה שיותר, שכל זה צרה. זה יכול להיות מאוד טוב, אבל הם יודעים איך להשתמש בו. אבל זה מכשול מאוד גדול לעבוד את השם, כי זה מפריע. השכל זה כל דבר להבין, מאוד קשה. נעשה ונשמע, מה כתוב בגמרא שם בשבת? אמר פזיזה, וכדמי סיפה מייכל הנייכי, זה אמר פזיזה, אדם פזיזה, אדם מיושב, הוא לא יגיד, נעשה ונשמע. רגע, אתה טועה, בוא נשמע מה יש לך למכור פה. אני רוצה לדעת, על מה אני נכנס? אדם נורמלי חותם חוזה לכל החיים, הדבר שלא ראה את מה כתוב שם. שמעתי זה כתובה, זה אדם לא נורמלי, אדם נורמלי לא יעשה דבר כזה. אדם פזיז, הוא לא חושב הרבה. אדם מסור לצד, זה לא שכל, זה מסירות נפש. זה למעלה מהשכל. אז בכל דבר ככה, אדם שהוא תמים יותר, אז הוא מקבל כל דבר בפשטס, לא חוקר כל דבר, לא חוקר, אומרים לעשות, עושה וזהו. אדם שיש לך בשכל, אז הוא כל דבר, אולי ככה, אולי ככה. אתה יודע שהיה התקופה במה מסל, התקופה של הפילוסופים. גדול ישראל. סדיגון, אחרי הרמב״ם, אחרי סלבור, את כל זה, זו תקופה של מאות שנים. זה פתאום נגמר. ככה, ממש, בזמן מאוד קצר, בגולה שפניה. עוד נגמר. ראי שני עם בייס, מזה שהיו כל הגירוש שם, כל הדברים האלה. אז כל ההיסטוריה השתנתה, לומו, בגלל עוז גדול ישראל, יש ספר ביוסף, יש ספר, לא יכול להיות אחד מגדול ישראל, ספרדי, יהודי, איש קדוש מאוד, רבי יוסף יעבץ, הוא קורא לו, הוא היה, כולם מביאים אותו בהרצאה מאוד מאוד גדולה, הרשת חוכמה, המראל, כולם מביאים אותו. והוא הוציא ספר, כותב ספר מאוד מאוד חריף נגד כל הפילוסופיה. הוא כותב שם שהוא היה גם כאן מגוי לספרד. אז כותב שם שכל החקירה, שזה מאוד מאוד מתקיף את החקירה, והנה במוחש, כותב שם שכל אלה, שכל החוקרים, הם לא עומדו במסירת נפש, דווקא אנושים פשוטים, אנושים, הם מוסרת נפשם, ולא ימיר אסדוסם, והם לא יוכלו לעמוד בניסיון. בגלל תמיד החכמים היו, הוציא ספר שולן, הוא מתקיף מאוד את אויר החיים. זה ספר מאוד מאוד מעניין. מה פה הנקודה? הפשיטה של האדם, הפשטה, זה כל מה שאדם יותר חכם, יותר קושה לו, קבור לסוי. יש הסיפור שיש קינטרס מתלהרה בפקאי חיברים. קינטרס קטן, הוא כתב את זה לבת תשובה, ושום בהקדמה, יש שום הקדמה מהרב הקודם, על מה נכתב החיבור הזה, הרקע על החיבור. שום שם סיפור מאוד מעניין, בריחס, שום יהודי, אחד יהודי, רב חשוב היה, תלמיד חכם, רב יוסף, ואת מרזוק, יום אחד הוא קורא לו, אמר לו, אני רוצה שתהיה בלגולה. אתה יודע מה זה, לוקחים רב, תהיה בלגולה. ושום, זה מה, יום מתאר שם בריחס, איך שהוא יסורים. הוא לא מסוגל לפעול בעצמו, אל תראה בו, אמר, לא, מפורש, הוא לא יכול לפעול בעצמו. מי זה שהכריע? אשתו. אשתו בפשטת בתמימס, הרב אמר לך, מה אתה מתלבט? מה הספגית שלך? והוא לא יכול לפעול בעצמו, אשתו לא היה תלמיד חכם, הוא היה תלמיד חכם, הוא היה למדן, ולא מסוגל לפעול בעצמו. ואשתו אצלו בשיא הפשטס.